ככה לימדו אותנו. שמה? שאלוהים רק שמיים ועננים. לא יכול בכלל לדבר. גם לא, אין לו רגליים. אז איך הוא הוציא את בני ישראל ממצרים? אין לו רגליים, הוא רק שמיים. אז למה את כועסת? כי אני לא אוהבת אלוהים בכלל. למה? כי אני לא אוהבת חג פסח. למה? כי אני לא אוהבת פרעה בכלל. אני לא אוהבת רק את בני ישראל, אני אוהבת וזהו. אני כועסת על אלוהים. אבל אלוהים הציל את בני ישראל, אז את אוהבת אותו. לא. למה? כי הוא תמיד אומר את החוקים בחגים. זה לא פייר שהוא תמיד אומר את החוקים. רק אמא ואבא אומרים. אבל הוא כמו אבא גדול של כולנו. לא. יש 3 אבות. הוא לא יכול להיות אבא הרביעי. יש לנו רק 3 אבות. אבל הוא אבא של האבות. הוא לא. הוא לא הכי גדול מכולם. כן, הוא הכי גדול מכולם. לא, כולנו באותו גובה.